A brand new day travels in your mind. We'll go our way. It's easy to believe that kids will stay, but you won't find them standing in your way. לכל אחד מאיתנו שאיפות שונות, אבל כולנו רוצים מחר חדש, שאליו כל אחד יכול להביא כל חלום. אז יש מחר חדש, והוא פתוח בשבילנו בכל שעה מסביב לשעון. צריך רק להתחבר לבנק הנכון. לאומי, פותח לי מחר חדש.